בואו נראה לכם את הנחל. מבושל. מה שיש אני אוכלת, מה שיש. אגם? לא, סבבה. בואו נלך לנחל. וגם בואו נלך לנחל להראות לכם כמה כיף. בואו, אתם רואים הכל זז. כן, כי זה הנחל הנקיז כמו בריכה, נכון? הנה אוהלים. אנחנו עם דודים שלנו, אתם יודעים. תסתכלו לאוהלים השניים. רואים שם אוהלים גדולים. האוהל הראשון שאנחנו עכשיו ראינו לכם. האוהל הראשון הוא אנחנו, זה אנחנו. אנחנו שם. תלמי עד הנחל. וואי, אני חייבת לעלות אותך ליוטיוב. היום הולך להיות חג מושלם. חג פסח. אנחנו רוצים לעשות ליל הסדר. מרים? תסתכלי עליי. בואו נלך.